שלום, אתם בערוץ שלי, ואני עם דודה שלי, אני יושבת אצל סבא שלי ודודה שלי, אז אנחנו מכינים עכשיו עוגת שוקולד, ונתחיל. יש לנו פה קערה, ומתחילים מקמח תופח. כבר הכנו עוגת בלי וויב. יאללה. אני אשפוך לך 3 דקות. ומנפים את הקערה. זה כמו איך בא לי להגיד, כמו שעומר לוי, לשבת! היא אומרת את זה כל הזמן. וואי. בסדר, לא נורא. מושלם. דודה שלי היא לא אוקראינית, שתדעו. מה? סיפרתי להם שהאור שלי אוקראיני. דודה שלי, תקשיבו, דודה שלי לא אוקראינית, היא נולדה כאן. נכון. אומרים שקודם אמא שלי אחרי זה דוד שלי נולדו באוקראינה, ואחרי זה, אחרי שהם הגיעו לארץ לפני שהתחילה המלחמה באוקראינה, אז אחרי זה דודה שלי נולדה כוס שוקולית. שוקולית. זה כמו ששוקו חם. זה כמו ששיר של אייל לוי אומר, יש לו שיר שוקו חם. כוס שוקולית. לסבא שלי עושים גם עוגה, הוא רוצה עם קצפת. תגידי שעשינו לו בלי סוכר. בלי סוכר גם. תקשיבו, מי שלא רוצה שבבוקר שהוא ילך לישון בערב וכזה בבוקר יקום ויהיה את התנים, אז תקשיבו, תעשו כשאתם תיצאו מהמקלחת עם שיער רטוב, אז פשוט תקשיבו ותיקחו את השיער הרטוב, תעשו קוקו, תעשו גולגול, תלכו לישון, וכשאתם כזה תקומו, יהיה לכם כזה, יהיה לכם טלטלים, כי דודה שלי היו בבוקר עשתה, בערב עשתה אתמול, וזה פשוט יצא לה כזה מאוד יפה, ועכשיו אני לא מבינה איך זה יצא לה טלטלים כאלה. מושלם. אנחנו אמורים לשים כוס סוכר, אבל זה מלא, אז אנחנו נשים פחות. אמרו שמה 4? אמרו כוס, אבל זה יותר מדי. נקפת. ככה. שופכת. מה? וואי, תקשיבו, היום עשינו דוגמאות לחברים שלי ביום הולדת. אנחנו עושים כזה תכשיטים, עגלים, שרשרות, צמידים, ואנחנו היום עשינו 3 שעות וחצי, נכון? עשינו דוגמאות לחברות שלי. אמא שלי עשתה צמיד מחרוזים קטנים, שעה לקח לה. ולי כמה דקות. סוכר וניל. סוכר וניל. כל הסוכר וניל. וואו. כוס של שמן. תקשיבו, לי יש יום הולדת ביום שישי, וביום שבת, יום שישי זה פה. כן. כאן. כן. שתדעו, היום הולדת האמיתי שלי, שזה לא אבי, זה ביום שישי, וביום שבת זה יום הולדת העברי שלי. באמת יצא לי ככה? כן, ואני לא מבינה, לא הבנתי איך זה יצא. אמא שלי כזה שואלת באפליקציה,
מתי זה, למי שיש ב8 לאוגוסט יום הולדת, מתי זה, יום הולדת עברי. ארבע ביצים. 4 ביצים. ביצה ראשונה. שיראו. שרחוקה שוברת. שתדעו, אני הכי טוב עושה. יאללה, נשפוך. קדימה. אני אוהבת לשבור ביצים. 3. בואי, יאללה. מסכן רגלים בציפורניים. ושרק תדעו זה. יאללה. 4. יאללה, בואי נשלוף ידיים. עכשיו, שוב ידיים. שלא נערוץ לנו את העוגה. נביא מגן. אני לא מבינה תני לי גם. זה כמו שעשינו עוגה לסבא, רק כאילו עם צלחים רגילים. כן. אוי, שזה יצא לנו כזה שהכל יתאחד. נשמה, יאללה. גיל, תקשיבי, נכון? שאני טס עוד מעט, אז תקשיבי, אני מסתכלת כזה בטיקטוק, אני מסתכלת בסרטונים, ופתאום זה מראה לי סרטונים של מזוודות מופלות מזוודות. אני מראה לאמא שלי, אני אומרת לה, אמא, אני מפחדת לקחת את המזוודות שלנו. היא אומרת לי, אל תדאגי, אצלנו ככה זה לא עושים, זה מוציאים לאט. נכון. אני אומרת לה, אני לא בטוחה. אני מפחדת את מערבבת. צריך לערבב, שיצא לנו גוש. לא, שיצא לנו אחיד. צריכים הצוותים גם? אני אקח. זה מי שלא יודע להכין עוגה. ורק לפני כמה שבועות פתחתי את הערוץ. יאללה. סיימנו, עכשיו מערבבים טוב. טוב. שהכל יהיה תערובת אחידה. אבל רק צריך לעשות לאט שלא תאכל. שתדעו, יש לסבתא וסבא שלי ולדודה שלי יש כלב, שזה כלב של דודה שלי, כלבה, שקוראים לה לולה והיא בת. בואי. תסתכלו, סולו סימות. מלפני זה חשבתי שתמות סימיות זה ככה. גילי, מלפני זה חשבתי שתמות סימיות זה ככה. זה תמות סימית. ורק היום, תקשיבי גילי, רק היום למדתי לעשות תמות סימית. ושתדעו, אני ממליצה לכם ללכת לריקודים שלי. זה ריקודים מושלמים. כל פעם שאנחנו יוצאים לתחרות, אנחנו יוצאים עם גרנד פרי. תקשיבו, גרנד פרי זה מקום יותר טוב ממקום ראשון, שכל הזמן אנחנו כשנכנסות לתחרות יוצאות עם גרנד פרי. ואנחנו כבר כמה שנים שם. אני כבר שם מכיתה ב'. אמא טרינקה. או שלא, אני שם מכיתה א'. סליחה. שמלפני כמה ימים היא השתחררה. עכשיו היא לא רק של החברים שלה, היא רק שלנו. יאללה, בוא נתראה.
טעים דווקא. זה טעים. וואי, כאילו שסבא אפילו זה... עוד לא עלתה? לא היה. תכף, וסבא רוצה עם קצף, נכון? נכון, אנחנו נכנסים קצת להפכה. עכשיו אנחנו נביא רגע מגש. ותבנית. תבנית, יאללה. אופלה, מה קרה? עושים עוד תבנית אותו דבר? תבנית עגולה. כן. חמה? וואי, בא לי לשפוך את זה. מי שאוהב להכין עוגות, זה לכם מתכון. מות נשמה שלא ידבק למחרת שלנו. איזה רעש זה עושה, מלא. אנחנו נזרדים. ונביא מריץ. חומרים. תקנו איזה קטן שכישתתם את סבא שלי. איזה קטן. איזה פצפון, זה בייבי. בייבי. אל תשפוך. אני אעשה עם זה, אתה פרדיק עם את הידיים ותשפכי. הנה סליחה. קדימה. וואו. לא, זה לא למעלה מדי, זה ישפך לנו מהתבנית. שתראו. אוי יאללה. וואי, איזה חבל שכשהייתי קטנה עשינו כאלה, כזה בומבצ'י לבנות. פצצות אמבטיה. כשעשינו פצצות אמבטיה לסבתא וסבא שלי, כל הזמן היה ויש להם אמבטיה, אז כל פעם שהייתי יושנת אצלם, הייתי מבקשת, והם אמרו לי רק אם יש פצצות אמבטיה. לא, זה שלי. והם אמרו לי רק אם יהיה פצצות אמבטיה, וכזה הסתכלתי, אין. ופתאום דודה שלי נזכרה שהיה להם כזה כמו דבר שעושים אנחנו במטבח עכשיו. אנחנו נהנות במטבח עכשיו, אחר כך תסביר. אז עשינו כאלה פצצות אמבטיה, וחבל שלא היה לי ערוץ עדיין, הייתי בת 4 או 5. הייתי בת 4 או 5, נכון? שעשינו את הפצצות אמבטיה. ועכשיו כשרציתי אפילו לעשות, כשעכשיו התארגנתי, ובצהריים כדי לישון אצל סבתא וסבא שלי, אז פשוט זה, סליחה, אז רציתי להביא את הפצצת אמבטיה, אבל שכחתי. טוב, ביי, נתראה בפרק 2. אוהבת פעל.